הכוכב הכחול. היקום הוא אינסופי, ואני חוצן ותיק שכמוני, אני חוויתי המון דברים. ראיתי עולמות באים והולכים, אבל הכוכב הזה שלכם תמיד עניין אותי במיוחד. כדור הארץ אתם קוראים לו. ואתם שמסתובבים שם, אני מאמין שאתם נקראים בני אדם. טיפוסים חדשים יחסית על פני הכוכב, אבל מאוד רעשניים ומלאי מרץ. האמת, הסיפור שלכם מעניין ומשעשע, והוא התחיל לא מזמן. כמו כל היצורים על הכדור, גם אתם, בני האדם, תמיד חייתם כחלק מהטבע. והוא סיפק את כל המתנות הנהדרות שלו. מים, שמש, אוויר, עצים, מזון. אבל לאט לאט הפיתוי, הסקרנות והשאיפה למצוינות, כולן תכונות אנושיות מרתקות בפני עצמן, החלו להשפיע על האיזון בין הטבע לאדם. מה קורה לנו? אני לא ממש מבינה. הכל השתנה פתאום. איפה אנחנו? אנחנו בגליל, אבל לא בדיוק. זה לכלוך. עם מרוצת השנים עלתה גם רמת החיים שלכם. החקלאות שוכללה, והתחלתם לנצל יותר ויותר את אוצרות הטבע והמשאבים המתכלים. ואפילו התחלתם לפתח תרבות מסחר. שבטים הפכו לכפרים, שהתפתחו לערים, שהפכו בסופו של דבר למדינות, כפי שאתם מכירים אותן היום. וככל שהיו יותר ויותר אנשים, כך גדלו גם הצרכים. השנים ממשיכות לרוץ קדימה. המהפכה התעשייתית הגיעה. תקופה מרגשת של התפתחות והתייעלות של בני האדם החרוצים. מפעלים ענקיים הוקמו, פיתוחים בתחבורה וגם ברפואה. ועכשיו? עכשיו את יודעת איפה אנחנו? אנחנו מייצרים דברים, אבל אני לא יודעת מי צריך כל כך הרבה דברים, ובשביל מה? ככל שהמין האנושי השתכלל, הרפואה השתפרה ותוחלת החיים עלתה. האוכלוסייה על פני כדור הארץ הלכה וגדלה. הערים גדלו והתרחבו, והצרכים הכפילו ושילשו את עצמם על בסיס קבוע. ואילו כמות המשאבים בעולם נותרה בעינה. וכך, בפעם הראשונה בהיסטוריה, האדם מייצר יותר ממה שהוא צורך. קבל, חשבת שאני לא יודע שהשגת את החרב מהמערה? יש לי הגנה כפולה. היום, כשאתם נמצאים בתקופה של שגשוג טכנולוגי אדיר, רווי באפשרויות ומוצרים שלא היו כמותם, יש לכם הרבה ברירות חדשות. אבל יש כל כך הרבה דברים, הרבה מהם אתם לא ממש צריכים, שלפעמים נראה שאין לאנשים מה לעשות איתם, ואז הם פשוט הופכים לזבל. חפצים שלא מתקלים וממשיכים ונערמים והופכים לעוד זבל, ועוד ועוד. הרים של זבל. דיברנו על זה קודם, בטבע אין פסולת. פסולת היא המצאה שלכם, בני האדם. לא משהו להתגאות בו אמנם, אבל משהו שצריך להשתלט עליו ולשלוט בו. וזה בהחלט אפשרי.
את זה אתם כבר יודעים. מכל הזבל הישן אפשר לייצר מוצרים חדשים, במקום לייצר עוד ועוד זבל. יש אנשים שמבינים את זה, ויש אנשים שמבינים את זה קצת פחות. יש פה עמדות מיוחדות למחזור של כל הדברים שעשויים מנייר ופלסטיק. וואו, מדהים כמה זה לא ממש מעניין אותי. אולי זה צריך? די נו, אנחנו בעתיד עכשיו, וכיף פה, תני ליהנות. הכדור מלא בכל טוב, אבל זה מדהים לגלות את התעשיות השלמות שקיימות רק כדי להאכיל ולשעשע אתכם בני האדם. חישוביי מראים שכ2/3 מהשירותים שהטבע מעניק לאנושות נמצאים במצב של הידרדרות. נראה שבני האדם יודעים רק לקחת מהכדור שלהם. ומה אם לתת חזרה? ומה לגבי העתיד? אתה חייב להדפיס כל כך הרבה? לא יודע? אתה תהרוס את המדפסת. לא נורא, נקנה חדשה. אז לפחות תדפיס בצד השני של הדף? אתה יודע שדפים עשויים מעצים, נכון? כאילו הדף הזה, זה מה שישנה. יש שטוענים שאם תמשיכו כך, העולם ייראה פחות או יותר כך. אבל אנחנו עוד לא שם. עתידכם יכול להיות גם אחר. למדתם גם למחזר ולנקות את המים והאוויר, ולנסות לצמצם את הבזבוז. היכולת לנצל את אנרגיית השמש והרוח בכדי לייצר חשמל, היכולת למחזר חומרים שונים כמו נייר וזכוכית, ומודעות לצרכנות מיותרת, מרמזים על סיכויים טובים לאיזון מחודש. אבל אנחנו גם לא שם. עדיין. אז מהו סופו של הסיפור? מה סופו של הכדור? זה מה שיפה פה. אני לא יודע. אף אחד עוד לא יודע. אתם שקובעים. הרי את הזמן אי אפשר באמת להחזיר אחורה. אבל מי כמוני יודע, אם מסתכלים קדימה, לומדים ומבינים. אפשר לקבוע איך ייראה העתיד. בקיצור, תסתכלו עליי, תחשבו ירוק.